צאו להתחסן! קיבלתם פיצות? סופגניה? מה להביא לך? מנה חמה, גלידה? צאי להתחסן! אני נקה במקום איך את הבית לפסח, צאי! פשוט צאי להתחסן! התחסנת ולא... אני יכול את הפיצה שלך? מי שבשרי! שישמור לאחר כך! והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר, והעיקר, לא ל... שלום. מה העניינים? מצוין, מה איתך? איפה, פה מתחסנים? כן, אפשר לשבת, בכבוד. מה, מפחד? אני מפחד, לא מפחד, אני לא מפחד. מה נתחיל? איזה לחץ. תגיד, אני מקבל אחר כך פיצה, נכון? ו... אם אני רוצה זיתים. לא, אני כבר קיבלתי שתי פיצות, אבל הביאו לי בלי זיתים. באתי להתחסן עוד פעם. כאילו, האמת היא, אני מפוצץ עוד מהחיסונים ביום חמישי שהביאו צ'ון. וחמש מנות לקחתי. לקחתי לכל המשפחה, לקחתי לכולם. עכשיו אני רוצה, כאילו, לקחתי זה וחסר עוד לאחיינית שלי. ואני אבוא לקח עוד. כאילו, אם אני עכשיו עושה חיסון גם לאדמת, אני מקבל גם פחית. בוא, אני אקח שתי חצבת, שתי אדמת. אחת שפעת, כן. אתה רושם? רושם. ועוד שלוש קורונה, ואתה תעשה לי כמה גשים, כמה על קורונה, כמה גשים על קורונה? שתיים מגיע לי, אז עם זיתים ופחית. כן, ומה אתה מביא לי על האדמת? כמות יותר גדולה. יאללה, פנק, תן. כן, אתה אוכל פה, לוקח. לוקח. רגע, זה כלום. לא, רגע. אין לך משהו יותר קטן? יותר קטן מזה? כן. אוקיי, בוא נתחיל. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. אני יכול לבלוע את זה? כאילו בבליעה, לא ב... לא, אין אפשרות. בסדר? מה? אחד. שתיים. ושעה. זהו, סיימנו. מה זהו? שרזק פה סיימנו. מה, אתה חיסנת באמת? כן. רגע, אתה הכנסת לי ברזל ליד, לא הרגשתי כלום. וואלה. איך אתה מרגיש עכשיו? לא יודע. מרגיש רגיל? העיניים שלי קצת בולטות אולי? לא, זה היה לפני. אני לא... זה היה לפני. לא יודע, אין תופעה. לא? בינתיים לא. תעסיק לכם היד. עובד, הכל בסדר. הכל בסדר. כן. טוב, אז זהו, עכשיו מה אני הולך לתנא? אתה מחכה בחוץ רבע שעה לראות שהכל בסדר. בסדר? אוקיי, בסדר גמור. הנה, מגיע לי. תן לי בבקשה עם זיתים, אפשר? תחלק לי אותו, רבע מגש פטריות, רבע בצל ושתייה בצד. אין לנו שתייה. מה אין שתייה? אני לקחתי גם שפעת, אמרו לי שיש שתייה. זה לא פה, זה בקיוסק ממול. בקיוסק ממול. תודה רבה. בוא, אני מת מרעב, בוא. אני רעב? רגע, תעשה מקום. יאבא. לא הבנתי, לא חתכו עם זה? איזה דבר. יאללה, תחתוך. נראה אחלה פיצה. לא נכון. אני בשרי. אני לא מאמין. אני אחלה חזיר להם את החיסון. אני לא אצא פה פרייר.